מדרגת את חמשת המאכלים הכי אהובים עליי בפסח. המקום החמישי, חרוסת, אימאלה ואבאלה, אז כמו קינוח, זה פשוט גן עדן בפה. המקום הרביעי, מצה עם שוקולד, זה נשמע הכי בסיסי בעולם, אבל בואו, זה הילדות של כולנו, וספציפית עם נוטלה, וואו. במקום השלישי, מצה בראי, זה פשוט חביתת מצות, הכי קל להכנה וסופר טעים, אני אוכלת את זה כל כך הרבה בפסח, באמת סופר ממליצה. במקום השני, קני דלח, אני אומרת לכם, צריך לאכול את זה כל השנה. זה פשוט הדבר הכי טעים שקיים. ובמקום הראשון, הדבר שלדעתי הוא הרבה יותר טעים מקני דלח, גבירותיי ורבותיי, גפילטה פיש, וואו, אני יכולה לאכול את זה בלי הפסקה שמישהו יעצור אותי, מה זה השלמות הזאת? אז כן, תגידו לי מה המאכל של פסח שאתם הכי אוהבים.